בפרסומת לסמארט פלאמרס רציתי לדמות עבודה בתוך דירה קיימת, אבל מה לעשות, לא יכולנו באמת לשבור שם את הרצפה. אז הייתי צריך להשתמש בכמה תרגילים. היו מקומות שבהם אני פיזרתי חול אמיתי, והיו מקומות שבהם אנחנו שתלנו את החול. כלומר, באפקטים מיוחדים אנחנו שברנו את הרצפה, כביכול, צילמתי חול ים אמיתי, ואת החול הזה שתלנו שם במרכז.